בשבת הקרובה יהיה ט"ו באב, ועל זה כתוב במשנה במסכת תענית, לא היו ימים טובים לישראל, תודה רבה, לא היו ימים לישראל, לא היו ימים טובים לישראל כמו ט"ו באב ויום הכיפורים. ואומרת המשנה שמה היו עושים בשני הימים האלה, ט"ו באב ויום הכיפורים? בנות ישראל, הבחורות, הרווקות, היו יוצאות בבגדי לבן לחול בקרמים, היו יוצאות לרקוד בקרמים, והבחורים היו באים לחפש בת זוג, והרבה חתונות היו מהריקודים האלה בקרמים. בוודאי שיש פה כמה שאלות על על המשנה הזאת, יש פה כמה שאלות שצריך קצת להבין. אבל לפני שניגע בשאלות, רק נראה איך הכל זה בעצם, כל מה שקורה בעולם השורש שלו בתורה. מכאן אנחנו רואים שגם המסיבות טבע השורש שלהם בתורה. זה כבר לפני 3,000 שנה, 2,500 שנה, יצאו בנות ישראל לחול בקרמים. אבל זה כמובן היה קצת בבדיחותה. אבל השאלה הקשה פה זה, ממתי שמענו שעל פי התורה אפשר לעשות כזה דבר, ללכת לרקוד, בחורות הולכות לרקוד בשדות ובחורים הולכים לחפש בת זוג? איפה כל העניין של שמירת עיניים, היצר הרע? איך זה יכול להיות ש... וכל זה היה על דעת חכמי ישראל. זאת אומרת, חכמי ישראל הסכימו עם המהלך הזה. זה לא היה דבר שהוא נגד התורה. זה היה מהלך שהסכימו לו. הקושייה היא באמת גדולה מאוד, השאלה הזאת. על הנקודה הזאת מובא דבר נפלא, מה ש... שיבוא משיח צדקנו, בעזרת השם, ממש בקרוב, ואז יהיה אור אחר בעולם, הנהגה אחרת בעולם, ויצר רע גשמי לא יהיה. ואז, לא שלא יהיה זיווגים וחתונות ומשפחות ובתים, יהיה. אבל כתוב שכשיבוא משיח צדקנו, כל מציאת חן תהיה תמיד לפי הזיווג האמיתי של האדם. אם זה לא הזיווג האמיתי של האדם, לא תהיה מציאת חן. עד כדי כך שלא יחששו מהיצרה, כי לא יהיה יצרה. אז לא יחששו מהיצרה. אז אם בחור ובחורה מוצאים חן בעיני אחד בעיני השני, שמה שזה באמת הזיווג האמיתי. הם צריכים באמת להתחתן ולהקים בית. כתוב בספרים דבר נורא. הזמן הזה שירדו הזיווגים, שהיה את בנות ישראל יצאו לחול בקרמים, לחול הכוונה לרקוד בקרמים, זה היה אז חכמי ישראל ראו שבשתי הימים האלה, בט"ו באב וביום הכיפורים, יורד אור רוחני כל כך גבוה, שאם תהיה מציאת חן זה ודאי הזיווג האמיתי, ולא חששו. לא חששו פה לעניין של תאווה ושל סתם איזו ראייה חיצונית. הימים האלה, זאת אומרת שהייתה בהם קדושה כל כך גבוהה, כל כך גדולה בימים האלה, שסמכו על זה. חכמי ישראל סמכו על זה והתירו לעשות את זה. אחת החתונות שאנחנו יודעים שיצאו מהריקודים האלה, הרבה חתונות אנחנו לא יודעים, ככה לא מכירים, זה כבר היה לפני קרוב ל-3,000 שנה. אבל אחת החתונות שאנחנו כן יודעים זה שאול המלך. שאול המלך את אשתו פגש בריקודים האלה, במחולות בקרמים. ככה מובא בחז"ל. יש ספר שנקרא בני יששכר, רבי צבי אלימלך מדינו, והיה אחד מגדולי הצדיקים לפני בערך 150 שנה, והוא שואל שאלה. הוא אומר, בסדר, ירד אור של זיווגים, אנחנו מבינים, בסדר, הכל בסדר. הוא אומר, אבל למה דווקא בשתי הימים האלה? למה דווקא בט"ו באב וביום הכיפורים? מה לימים האלה דווקא שיהיה כזה אור של זיווגים, למה לא בימים אחרים? למה דווקא בימים האלה? הוא אומר בני יששכר, אומר, יום הכיפורים אנחנו יכולים להבין למה ירד אור רוחני כזה, מכיוון שביום הכיפורים עם ישראל קיבל את הלוחות השניים. משה רבנו בפעם השנייה שירד מהר סיני ונתן את הלוחות, הלוחות שנשארו בידינו, זה היה, הוא ירד ביום הכיפורים, ביום הכיפורים הוא נתן את הלוחות. אומר בני יששכר, והגמרא אומרת שיום מתן הלוחות זה רמז ומשל, מעין, שכמו שהחתן נותן לכלה את הטבעת בחופה ועל ידי הטבעת היא מתקדשת לו,
כך על ידי הלוחות עם ישראל התקדש לקדוש ברוך הוא. זה כמו היה קידושין. זאת אומרת, קבלת הלוחות היה מעין החופה ומעין נתינת הטבעת, הקידושין. לכן אומר הבני יששכר, אז אנחנו מבינים למה ירד אור של זיווגים דווקא ביום הכיפורים, כי היה את הזיווג העליון בין הקדוש ברוך הוא לכלל עם ישראל, לכן כל שנה ביום הכיפורים שהיה אז ירד אור של זיווגים. כך אומר הבני יששכר. לא אומר בני יששכר, אבל הוא שואל, בסדר, אז תירצנו את הקושייה לגבי יום כיפורים, אבל למה בט"ו באב? למה בט"ו באב? ואז הוא אומר חידוש נפלא מאוד. החידוש הזה כותב הבני יששכר, וגם רב לוי יצחק מברדיצ'ב גם כן כותב את החידוש הזה. אומר בגמרא יש מחלוקת מתי נברא העולם, ואנחנו נוהגים, בדרך כלל אנחנו נוהגים לפי שיטה אחת, שזה נקרא השיטה של רבי אליעזר, רבי אליעזר הגדול, או רבי אליעזר בן הורקנוס. לפי שיטתו, העולם, היום הראשון של בריאת העולם היה בכ"ה באלול, והאדם הראשון נברא ביום השישי של בריאת העולם, זה יוצא באלף בתשרי, בראש השנה למעשה האדם וחווה נבראו. אומר הבני יששכר, בכ"ה באלול, ביום הראשון, כבר עלה במחשבה לברוא את נשמות ישראל. זאת אומרת, המחשבה לברוא את נשמות ישראל, זה עלה כבר בכ"ה באלול. וכתוב בגמרא, 40 יום לפני יצירת הוולד, מכריזים בשמיים בת פלוני לבן פלוני. כל הזיווגים שקורים בארץ כבר הכריזו על זה, לפני שאדם נולד, לפני ההיריון כבר הכריזו. 40 יום לפני ההיריון כבר הכריזו בת פלוני לבן פלוני. אז לא צריך לדאוג בקשר לזיווגים. זה כבר בשמיים. אז אומר הבני יששכר, יצירת הוולד, שעכשיו הוולד זה כלל נשמות ישראל, זה היה בכ"ה באלול, 40 יום לפני זה הכריזו בת פלוני לבן פלוני. מי זה בת פלוני? כלל נשמות ישראל. מי זה בן פלוני? הקדוש ברוך הוא. בת פלוני, כלל נשמות ישראל, הקדוש ברוך הוא, 40 יום לפני יצירת הוולד, 40 יום לפני כ"ה באלול, יוצא בדיוק ט"ו באב. אז אומר הבני יששכר, לכן ט"ו באב זה יום של זיווגים, כי הקשר הראשון שאנחנו יודעים בבריאה בין הקדוש ברוך הוא לבין כלל נשמות ישראל, התחלת הזיווג היה בט"ו באב לפני בריאת העולם. לכן אומר הבני יששכר, כל שנה בט"ו באב יורד אור של זיווגים לעולם, ובאמת ביום הזה כל מי שעדיין לא נשוי, זה יום שמאוד מסוגל לתפילות. אפשר לפעול עניין של הזיווגים ביום הזה מאוד. מי שרוצה עוד אישה גם יכול, אפשר גם כן לפעול. לפי שיטת התימנים, גם היום אפשר לעשות עוד אישה. אז מי שרוצה... מה? אתה יודע מה? אישה חכמה תגיד לך מיד. אז התימני? זה כמובן בבדיחות אמרנו את הדבר הזה, אבל על כל פנים, מה שכן, הנישואים כן יכולים להתפלל בט"ו באב, שיש שלום בית. לא צריך אישה חדשה, צריך לחדש את הקשר. לחדש את הקשר תמיד אפשר להמשיך לחדש את זה, זה בט"ו באב. אז יורד אור של זיווגים. לפני כמה שנים שאלתי את הרב ברלנד שליטה, שאלתי אותו שאלה, אמרתי לו, הרב, ביום הכיפורים, לא מצאו זמן ללכת לרקוד בקרמים רק ביום הכיפורים? מה אנחנו עושים ביום הכיפורים? יום הכיפורים אנחנו כל היום בבית כנסת. כל היום רק אומרים כל נדרי, אחר כך ערבית, שחרית, מוסף, מנחה, נעילה. איפה יש זמן בכלל ללכת לרקוד בקרמים? למי יש זמן ביום הכיפורים ללכת לרקוד בקרמים? אז אמר לי דבר נפלא, אומר שהיה בזמן בית המקדש השני, כתוב בגמרא, במסכת יומא, כתוב שהיה חוט אדום, היו תולים בבית המקדש, היו תולים חוט אדום, וכל עם ישראל היו מסתכלים כל יום הכיפורים על החוט הזה. למה? כי בשעה שהקדוש ברוך הוא היה מוחל לכלל עם ישראל, החוט הזה היה הופך להיות לבן, היה מלבין, וזה סימן שכל אבונות ישראל הלבינו, וכל עם ישראל רק חיכה שהחוט הזה יהיה לבן. אז אמר לי הרב, וכתוב בירושלמי, אחר כך בדקנו וראינו, בגמרא בירושלמי כתוב שבבית המקדש הראשון, בית המקדש הראשון, החוט הזה לא היה בבית המקדש. איפה הוא היה? בכל בית יהודי היה את החוט הזה.
וכל אחד מישראל בבית המקדש הראשון היו הולכים מתפללים כל נדרי, אחרי כל נדרי חוזרים הביתה, עושים תשובה ומסתכלים על החוט. היו מסתכלים על החוט לראות מתי החוט יהיה לבן. זאת אומרת, היה סימן לכל משפחה ומשפחה מתי מחלו לה את כל עוונותיה. הרב אמר שברוב עם ישראל בבית ראשון, תוך שעתיים החוט היה כבר לבן. כבר בלילה, לפני שהם הולכים לישון כבר החוט היה לבן. אומר, היו כמה בעלי גאווה שהיה עוד איזה שעתיים שלוש, הם היו רואים שהחוט שלהם לא נהיה לבן, הלב שלהם היה נשבר בקרבם מרוב עוגמת נפש, והלב נשבר היה מלבין את החוט. עד חצות לילה כל החוטים היו לבנים. אמר הרב, אז מה נשאר להם לעשות בבוקר? אז אם כך, מה נשאר להם לעשות בבוקר? די, תלך תגיד חטאתי אביתי, סלחו לך, אתה מחו לך עוונות. לכן בנות ישראל היו יוצאות לחול בכרמים. זה ההבנה למה הם היו הולכות לרקוד ביום הכיפורים, ואז כבר מה שנשאר לעשות, אם מחלו את כל העוונות, עכשיו מה שנשאר לעשות, להקים בית. אז היו הולכים לחפש את זה. אז היו הרבה שידוחים בצורה הזאת. אומר אחד מגדולי הצדיקים, רבי צדוק הכהן מלובלין, אומר חידוש מאוד גדול, אומר חידוש מאוד גדול לעניין של ט"ו באב. הוא אומר, בית המקדש השלישי עתיד להיבנות בט"ו באב. אנחנו ראינו את הדיבור הזה של רבי צדוק כבר לפני כמה שנים, ראינו את זה שהוא כותב שזה יהיה בט"ו באב. אבל באמת קצת התפלנו, מאיפה רבי צדוק אומר שבט"ו באב ייבנה בית המקדש? לפני כמה ימים בסייעתא דשמיא ראינו שבאמת מה שרבי צדוק כותב זה מדרש חז"ל מפורש. חז"ל זה תורה שבעל פה, זה מדרש מפורש של חז"ל שבית המקדש השלישי עתיד להיבנות באב. לא כתוב בט"ו באב, כתוב באב. רבי צדוק אומר, אם כתוב שבאב, בוודאי שזה יהיה בט"ו באב. אבל זה שכתוב שבאב ייבנה בית המקדש, זה כתוב מפורש במדרש חז"ל. המדרש נקרא פסיקתא דרב כהנא, בפסיקתא י"ג, בסוף פסיקתא י"ג כתוב שמה, אומר, בית המקדש הראשון נחרב על ידי ארי. מה זה, מה הכוונה על ידי ארי? הוא נחרב על ידי נבוכדנצר מלך בבל. אבל נבוכדנצר מלך בבל נקרא ארי עלה מסוכו. הארי, על הארי, לכן הכינוי שלו ארי, הכוונה שהיה לו עוצמות גדולות מאוד, עוצמות של שלטון מאוד גדולות, לכן הוא עלה להחריב, הוא הארי שבתומה עלה להחריב את הארי שבקדושה, כי בית המקדש נקרא, בנביאים נקרא אריאל, על שם אריאל. אז בית המקדש נקרא אריאל, זה בקדושה, בא הארי שבתומה והחריב את הארי שבקדושה, ככה, זה כל זה אנחנו אומרים, זה המדרש. באיזה חודש הוא החריב אותו? חודש אב, בתשעה באב הוא החריב אותו. ומה המזל של חודש אב? אריה. המזל של חודש אב זה אריה. אז לכן, עלה ארי במזל אריה, והחריב את האריה שבקדושה בחודש אב. עתיד הקדוש ברוך הוא שנקרא אריה, כמו שכתוב, אריה ישג מי לא יירא, כינוי לקדוש ברוך הוא זה אריה, עתיד הקדוש ברוך הוא שנקרא אריה, לבוא בחודש אב שנקרא אריה, ולבנות מחדש את בית המקדש. ככה, עד כאן זה לשון המדרש. זה ככה אומר המדרש. על היסוד הזה אומר רבי צדוק, שבבית המקדש השלישי ייבנה בט"ו באב, חנוכת בית המקדש. יש כאלה אומרים בתשעה באב, יש כאלה שאומרים שיהיה חנוכת בית המקדש השלישי מתשעה באב עד ט"ו באב. יהיה שישה ימים יהיה חנוכת בית המקדש, בבית המקדש השלישי. כמו שמצינו בבית המקדש הראשון, אתם יודעים שהגמרא אומרת שבית המקדש הראשון חנכו אותו שבעה ימים. בית המקדש בנה שלמה המלך. מזין בתשרי עד י"ד בתשרי. ומה קרה? שימו לב, אם התחילו, היה שמחה מאוד גדולה, ירדה שכינה לעם ישראל, בזין בתשרי חנכו אותו. אז שימו לב, זין בתשרי, ח' תשרי, ט', י' א', י' ב', מה הבעיה פה? מה כל הבעיה שלנו בימים האלה? מה עשו בי' בתשרי? מה זה י' בתשרי? י' בתשרי זה יום הכיפורים. עכשיו רקדו, שמחו, יום הכיפורים, ואז שבנו את בית המקדש. אומרת הגמרא, וכל עם ישראל אכל ושתה ביום הכיפורים הזה. שימו לב, זה איסור דאורייתא. זה לא כמו תשעה באב, זה איסור דרבנן, לאכול ולשתות, אבל ביום הכיפורים זה איסור דאורייתא. כל עם ישראל אכל ושתה. עכשיו, מרוב השמחה הם לא שמו לב לזה אפילו.
כל כך היו בשמחה שהם לא שמו לב לזה. אחרי זה, מיד אחרי זה, עם ישראל נבהל. אכלנו ושתינו בזה, ביום הכיפורים. מה נעשה? איך נתקן את זה? התחילו לדאוג, אומרת הגמרא, יצאה בת קול ואמרה, כולכם מזומנים לחיי העולם הבא. אל תדאגו, זה ממני יצא שאכלתם ושתיתם. זה היה רצוני. זאת אומרת שבניין בית המקדש כל כך גבוה, שהוא יותר גדול מקדושת יום הכיפורים. לכן לא היה צריך לצום באותו שנה ביום הכיפורים. ועם ישראל אכל ושתה. זה יהיה לפי המדרש שאמרנו, שנקרא פסיקתא דרב קהנא, לפי זה יוצא שבית המקדש השלישי יתחילו לחנוך אותו או בחטא או בתת באב עד ט"ו באב. ט"ו באב זה יהיה, ישלים את כל העניין של חנוכת בית המקדש, בית המקדש השלישי. כך זה, כמו מה שאמרנו עכשיו, זה דברי המדרש. שואל המהר"ל מפראג, שהיה אחד מגדולי ישראל כידוע, שואל המהר"ל מפראג, מדוע דווקא, מה העניין של מזל אריה? שהמדרש מדגיש, אריה ילה מבבל, אריה החריב את הארי שבקדושה, וכל זה היה בחודש אריה, ולעתיד לבוא, ייבנה בית המקדש על ידי האריה שבקדושה, אריה ישג מי לא יירא, ויבנה את האריאל, שזה נקרא בית המקדש, וכל זה יהיה בחודש אריה. שואל המהר"ל מפראג, מה העניין הזה, שדווקא בחודש אב, מה זה העניין שהמדרש מדגיש כל כך את הנקודה של האריה? זה שאלה של המהר"ל מפראג בספר שנקרא נצח ישראל. אומר, המהר"ל מפראג אומר דבר נפלא מאוד, יסוד מאוד גדול בדבר הזה, קצת נתבונן במה שהמהר"ל מפראג אומר. אומר המהר"ל, ידוע שבכל חודש וחודש יש מזל אחר, יש השפעה. לכל חודש יש השפעה. אנחנו רואים שההשפעה בספרי הקבלה זה מובא הרבה מאוד. העניין של המזלות, זה צריך לדעת, יש שורש למזלות, זה שמות הוויה, צירופים של שמות הוויה. זה כל העולמות הם בעצם מתייחדים ופועלים על כל חודש וחודש. אבל אנחנו רואים שהעניין הזה יורד אפילו לעניין הלכתי, עד הנושא ההלכתי. לדוגמה, כתוב בגמרא, בשולחן ערוך, מי שנכנס אב, ממעטים בשמחה. יש הלכות למעט בשמחה, עד י' באב. שנכנס אדר, מרבים בשמחה. אנחנו רואים הרוחניות של החודש היא לא רק בהשקפה, בקבלה, בסודות, אלא אפילו היא מגיעה לעניינים הלכתיים. היא אומרת לנו הלכה למעשה, איך להתנהג. זה כל זה, אומר המהר"ל מפראג, אנחנו רואים שכל חודש וחודש יש לו סוג ומהות של השפעה שלו. אומר המהר"ל מפראג, וההשפעה הכי גדולה והכי גבוהה של כל השנה, מתי זה? בחודש אב. בחודש אב, זה סוד האריה. הבני שכר כותב, לכן כתוב על ניסן, שזה חודש הגאולה, איך הוא נקרא בתורה ניסן? חודש האביב. אומר בני שכר, מה זה אביב? אב קטן. זה אב יותר גדול אפילו מחודש הגאולה. זאת אומרת, הגאולה תתחיל בניסן ותהיה איזו שלמות שזה יבוא לידי ביטוי דווקא בחודש אב. אומר המהר"ל מפראג, שואל המהר"ל מפראג, מה המיוחד בעניין, מה שאנחנו יכולים להבין בעניין של חודש אב, שזה המזל שלו זה אריה, מה המיוחד בו? אומר שבחודש הזה יורדות השפעות רוחניות מאוד מאוד גדולות. השפע הרוחני שאנחנו מקבלים הוא מאוד גדול. מכיוון שהשפע הזה הוא כל כך גדול, מאוד מאוד קשה לתקן אותו. דווקא בגלל שהשפע הוא כל כך גדול, קשה מאוד לתקן את זה. בואו נוריד את זה קצת הלכה למעשה, את הנקודה הזאת, שהשפע הרוחני בקבלה זה שפע שיורד ומשתלשל בכל העולמות, בספירות וכן הלאה. אבל אנחנו לא כל כך מבינים בזה. אנחנו בדרך כלל, שפע רוחני זה מה שמתקבל בתוכנו, בתוך הלב שלנו. יש ימים, אנחנו יכולים לראות, יש ימים שפתאום הכל מאיר לנו, ופתאום האדם, מה שאדם יעשה באותו יום, הוא יצליח, בין אם זה יהיה ברוחניות, בין אם זה יהיה בגשמיות. האדם קיבל עכשיו שפע גדול. אבל אנחנו רואים, למעלה, מה שיש למטה יש למעלה, ובמכשירים החשמליים יש כפתור שנקרא ווליום, מגביר את העוצמה, מקטין את העוצמה. אז אם יש את זה פה, יש את זה גם למעלה.
לכל אדם יש מכשירים כנגדו למעלה, לפעמים מגבירים את הווליום, אדם מקבל חיות, מקבל אור, הוא כולו עכשיו בשמיים. ולפעמים אנחנו רואים, יש ימים שמקטינים את הווליום. פתאום האדם, ביום ראשון הוא היה, כל מה שהוא עשה, הצליח, למד, הבין את כל מה שהוא למד, הכל, היה הכי חכם, החכם הכי גדול בכל חולון והאזור, אפילו התפשט לבת ים. יום שני בבוקר הוא קם, הוא לא זוכר את השם שלו, בקושי זוכר איך קוראים לו. מה קרה? הווליום למעלה, פשוט הקטינו את הווליום למעלה. כל החיים אנחנו רק לומדים שהחיים שלנו זה לפי הווליום למעלה. מקטינים, מגדילים, מקטינים, מגדילים את הווליום שלנו למעלה. היצר הרע, זה השורש של היצר הרע, זה היצר של עבודה זרה. נדמה לאדם שהוא שולט על עצמו, מנהיג את עצמו, יכול לעשות את הדברים. אנחנו מסתובבים 120 שנה בעולם הזה, אולי קצת פחות, לא משנה, אבל מסתובבים כך וכך שנים בעולם הזה רק להבין שבעצם מפעילים אותנו, מעלים אצלנו את הווליום, מורידים לנו את הווליום, לא להתרגש מזה. עכשיו הורידו את הווליום, אל תתייאש, עוד כמה שעות יגבירו את הווליום. זה רק ללמוד, כל זה רק בשביל שנלמד שיש מלכות של הקדוש ברוך הוא. אז אומר המהר"ל מפראג, ובאמת האור הכי גדול יורד בחודש אב, וכשיורד אור גדול לאדם, מאוד מאוד קשה לאדם לתקן את זה. התיקון הכי גדול לאדם זה דווקא כשיורד אור גדול לאדם. מדוע? בוא נראה את זה ככה, את זה דוגמה למעשה. עכשיו היה איזה יהודי צדיק, הוא למד, היום הוא למד 6 שעות גמרא. אחר כך שעתיים שולחן ערוך, אחר כך שעתיים ליקוטי מוהר"ן, אחר כך שעתיים התבודדות. הוא בא הביתה, כמה חשבון עשינו עכשיו? 12 שעות כבר. 12 שעות של שיא הקדושה של העולם. הוא בא הביתה. לפי, מה המדרגה שלו כרגע? כרגע, מה המדרגה שלו? הוא לא מלאך. למה הוא לא מלאך? כי צדיקים יותר גדולים ממלאכים. אז עכשיו הוא יותר גדול ממלאך. העניין הוא, כשהוא בא הביתה, הוא יותר גדול ממלאך. רק מה? אשתו לא יודעת את זה. לא גילו לה, היא לא אשמה, פשוט משמיים לא גילו לה. וב3-4 שעות האחרונות, ברוך השם, יש להם איזה 5-6 ילדים. ילד אחד טיפס לה על הכתף, ילד אחד זרק ביצה על אח שלו, וילד אחד שבר איזה צלחת. בקיצור, בגלל שהיא הייתה טרודה עם הילדים, ירד עליה רוח הקודש, היא פשוט לא קיבלה את זה. היא הייתה טרודה מדי בשביל לקבל את הרוח הקודש, אז היא לא יודעת שבעלה עכשיו יותר גדול מצדיק. בגלל זה שהיא לא יודעת שיותר גדול מצדיק, היא לא קיבלה אותו לפי רום מעלתו. לא בכבוד הראוי והמגיע לו. אז עכשיו הוא קיבל כל היום 12 שעות, הוא רק קיבל השפעות רוחניות מאוד גבוהות. גמרא, אולי ליקוטי מוהר"ן, התבודדות, קבלה, זה הוא כבר לא, הוא לא בעולם הזה, הוא לא מסוג העולם הזה, הוא כבר לגמרי רוחני. איך שרק הוא רואה שקצת פוגעים בכבודו, לא לפי כבודו, בדרך כלל, מה קורה לבן אדם כזה? לנו, לא לבן אדם כזה, זה לא מישהו אחר, זה אנחנו בעצמנו. מה קורה לנו? מיד ההקפדות, איך את מדברת בצורה כזאת? מה, את לא יודעת מי אני עכשיו? מה זה, לפי רום מעלתי? לפחות שטיח אדום ושבע קריאות, כמו שיעקב קרא לפני עשיו, 7 קריאות, לפחות 7 קריאות, מינימום, תלמדי מיעקב אבינו, זה לפחות 7 קריאות. לא כיבדו אותו ככה, מיד רואים, זה מתהפך דווקא, כשאדם מקבל אור גדול, זה יכול להתהפך בקלות, להקפדות, לדינים, לכעסים, או לחילופין גם לתאוות העולם הזה. כשיורד שפע גדול לנפש האדם, קשה מאוד לקחת את השפע הזה ודווקא שמה לתקן אותו. מדוע? כי ההתלהבויות של הלב, ברגע שהלב הוא בהתלהבות מאוד גדולה, אז יותר שולט הלב ופחות השכל, ואדם יכול לכעוס, להקפיד, לקנות, או ליפול לתאוות של העולם הזה. זה הכוונה, זה מה שהמהר"ל מפראג אומר, שבגלל שהשפע הרוחני של חודש האב, זה שפע גדול, מאוד קשה לקדש ולתקן את השפע הזה. אומר המהר"ל מפראג, וזה שורש חורבן בית המקדש הראשון והשני שהיה בחודש אב. לא בגלל שהחודש הזה מעלתו קטנה, נהפוך הוא. הקלקול קרה בגלל שמעלתו מאוד מאוד גדולה, מאוד גדולה, לכן היה את הקלקולים האלה. ובבית המקדש השלישי, אחרי כל הגלות, אחרי כל מה שעברנו, כל ה-1953 שנה עד עכשיו, של חורבן הבית, בגלל כל מה שעברנו, בעזרת השם נגיע לתיקון, שנוכל לקבל גם את השפע של חודש אב בקדושה כזאת,
ואז נזכה לגאולה ולבניין בית המקדש השלישי. זה צד אחד לראות את הדברים. נראה את אותם דברים אבל בעוד היבט. היבט. החודש הזה, כמו שאמרנו קודם, זה מזלו אריה. אם אנחנו נתבונן על העניין של המילה אריה, הגימטריה של אריה זה 216, שזה בדיוק הגימטריה של המילה גבורה. הגבורה. תיקון אריה זה מרמז על תיקון הגבורה או תיקון הגבורות. מהו תיקון הגבורות? מאוד קשור למה שדיברנו. הגבורות זה שפע גדול מאוד שיורד לנפש האדם. ברגע שהשפע הזה יורד, אמרנו, קשה לתקן את זה. קשה מאוד להשתמש בזה לצד הקדושה. מה הכוונה? ברגע שיורד שפע גדול מאוד בלב האדם, בקלות האדם לוקח את זה או לכעסים והקפדות, או לתאוות העולם הזה, ואם הוא זכה להתגבר על הכעסים והקפדות, לתקן, וזכה לתקן את התאוות של העולם הזה, הוא עדיין לא תיקן את זה בשלמות. המדרגה הבאה זה גאווה. כי ככל שאדם יש לו יותר גבורות בנפש, יש לו עוצמות בנפש, בקל האדם נופל לידי גאווה. בסדר, אז הוא לא כועס. הוא ברוך השם, הוא עלה מעל הכעס, הוא עלה מעל תאוות העולם הזה, אבל בקל האדם נופל לכעס. לכן תיקון הגבורות, כתוב בזוהר הקדוש ובכל ספרי המקובלים, שזה התיקון הכי קשה, זה לתקן את הגבורות. כל הגאולה תלויה בתיקון הגבורות, מכיוון שזה עוצמות גדולות מאוד בנפש, הגבורות, וקשה להיכנע, קשה להיכנע. ואם גם האדם כבר כן זכה להיכנע, לא לכעוס, לא להקפיד, לא ללכת לסתם לתאוות העולם הזה, אז מיד יש לו ניסיון יותר גדול של כבוד וגאווה. מה אנחנו יכולים לעשות כדי לתקן את העניין של הגבורות? יש בזה כמובן כמה וכמה בחינות וכמה וכמה צדדים. אבל קודם כל לדעת שמתי שמושפע לנו שפע גדול, אנחנו רוצים לקבל חיות, אנחנו רוצים לקבל כוחות, רוצים לקבל יכולות של עשייה, של לימוד, של התעלות. אנחנו כן רוצים. אבל מה צריך לדעת כלל? ברגע שיש את השפע הזה, ומדי פעם ופעם נתנו לנו, יש ווליום, למעלה יש קופס, כזה לוח בקרה שכתוב על כל פלוני, על כל נשמה ונשמה, יש לה לוח בקרה מיוחד, יש כפתור של גבורה, כפתור של חסד. לפעמים מגבירים את הכפתור של הגבורה, נותנים השפעות לנפש האדם. זה טוב, אנחנו רוצים את זה, כי בוודאי שזה דבר נפלא, שנותנים לנו כוחות. אבל מה צריך לדעת כלל גדול? באותו שעה שמשפיעים לנו את זה, מיד היצר רע של הגאווה ושל הכבוד ושל ההקפדה עומד בפתח. לא להיבהל, בסדר, הוא עושה את שלו, אנחנו עושה את שלנו. החשוב מאוד לדעת, בימים שהולך לנו טוב, אז צריך בעיקר להיזהר מנקודה של הגאווה. ויש משוואה מתמטית לגאווה, אני לא יודע אם אתם למדתם את זה פה בחולון, אני לא יודע אם למדו את זה, אבל יש מקומות שלומדים את זה ממתמטיקה של כיתה ט', ממתמטיקה של כיתה ט', יש משוואה של גאווה. זה מתמטיקה. יום אחד שהיה הולך לאדם טוב, אז הוא הכי טוב במשפחה שלו. יומיים הולך לו טוב, רצוף הכוונה, יומיים רצוף, המשוואה הזאת היא קצת משתנית, כי זה כבר יומיים, אז הוא כבר אשרי השכונה שהוא גר בה. שלושה ימים שהולך טוב, הוא מתקן כבר את כל האזור שלו, ויש להם זכות מיוחדת. הוא לא יפרסם את זה, למרות שהיום כבר אפשר לפרסם בפייסבוק וביוטיוב, אבל הוא לא יפרסם את זה. ארבעה ימים רצוף שהולך לו טוב, אז אנשים לא משתחווים לו, כי הוא בהסתר, הוא בהסתרת פנים. אבל באמת שהם ידעו, הם ישתחוו לו. התבטלו לרומה על הטוב. זה משוואה מתמטית, זה די פשוט ללמוד את המשוואה הזאת. אם היה לוח, היינו עכשיו לומדים את זה. יש מספרים, יש פונקציה מתמטית שפותרת את זה בדיוק, בצורה מדויקת. ארבעה ימים של גאווה, ארבעה ימים של הצלחה, זה שווה בגימטריה השתחוויה. צריך להשתחוות לו. הבחינה הזאת, הנקודה הזאת, זה מה שאומר המהר"ל, קשה מאוד מאוד לתקן את זה, מאוד מאוד קשה לתקן את זה. מהי עבודתנו בזה? יש שתי נקודות בזה. דבר אחד, להיזהר מכעס והקפדה וגאווה וכבוד. עכשיו, אנחנו אומרים, בימים שהולך לנו טוב, אנחנו רוצים שהולך לנו טוב. אנחנו לא דוחים את הטוב שמגיע אלינו. אדרבה, אנחנו רוצים להצליח, אבל צריך לדעת, תדע לך, אתה הולך לקבל עכשיו מלחמה. הוא יבוא, יגיד לך, אתה הכי טוב, אתה הכי מוצלח, אתה כך וכך.
אתה תשים לב, אדם, לשים לב על המחשבות האלה ולדחות אותם, לעשות מחאה, להגיד לשם, השם תציל אותי, אני לא רוצה את זה. אני לא רוצה לחשוב שבגלל שהצלחתי קצת באיזשהו עניין, אז אני הכי טוב בעולם. לדעת לדחות את הדבר הזה. זה דבר אחד. דבר שני זה מאוד, זה נקודה מאוד מאוד חשובה לדעת. אי אפשר באמת להינצל בלי התקשרות והתבטלות לצדיקים אמיתיים ולחכמי התורה. זאת אומרת, החכמי התורה והצדיקים האמיתיים, הם נותנים לנו את הדרך, את הדעת, את הבירור, איך לברר בעצם את כל הבחינה הזאת. אפשר לראות את זה, עכשיו היה תשעה באב, ברוך אתה אדוני אלינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יש ספר שמספר את כל סיפור החורבן. באמת הוא מספר את, יותר מזה, אבל בעיקר הדגש שלו, הספר נקרא יוסיפון. ספר די ידוע, וגדולי הראשונים והפוסקים גילו דעתם על הספר הזה, שהספר הזה הוא מאוד נאמן ומדויק. היה שאלה לגבי זה, אבל רש"י מביא את היוסיפון, הרמב"ן, הרשב"א, הבח, גדולי הצדיקים והפוסקים מביאים את זה, הם סמכו את ידיהם שהספר הזה הוא מדויק. הספר הזה נכתב על ידי כהן, קראו לו יוסף בן מתתיהו, ולמעשה כשפרץ המרד במלכות רומא בארץ, הוא היה מפקד הגליל. הארץ הייתה מחולקת לשלושה אזורים, צפון, מרכז ודרום. הוא היה מפקד הצפון, מפקד הגליל, והוא נפל בשבי. הם תפסו אותו בשבי, והם מאוד כיבדו אותו. למרות שעד אז הוא עשה להם צרות גדולות, אבל הם מאוד כיבדו אותו, הוא היה מאוד חכם. והרומאים מאוד העריכו אותו, ואז הם לקחו אותו במחנה שלהם. הוא פשוט היה שבוי במחנה שלהם, אבל שבוי בתנאים טובים, בגלל שהם כיבדו אותו. עכשיו, הוא היה סופר מאוד מאוד מוכשר, וכל למעשה הוא כותב את כל מאורעות, כל המלחמות וכל המאורעות שהיו בחורבן, הוא כותב את זה כמו שאנחנו אומרים בחי. זה לא שמישהו שכתב את ההיסטוריה שהייתה. תוך כדי המאורעות עצמם הוא כותב את זה. הוא כתב כמה ספרים, הוא היה כישרוני מאוד בכתיבה, הוא כתב כמה ספרים. לכן גם הסיפורים שלו הם מאוד מדויקים, מאוד נאמנים ומאוד מדויקים. רואים שבמשך 200 שנה, מתקופת החשמונאים, החשמונאים היו 200 שנה לפני חורבן הבית. מתקופת החשמונאים עד חורבן הבית, רואים שירדה גבורה עצומה לעם ישראל. זה אי אפשר לתאר איזה גיבורים היו בחורי ישראל. היה להם עוצמות שאף צבא בעולם שניסו, היו מלחמות, ניסו ללחם איתם. עד שבשלב מסוים כל הצבאות בעולם אמרו, איתם אי אפשר להילחם. זו הייתה גבורה ש... לא ממין האנושי ממש הזה. הם היו יוצאים 10 בחורים על מחנה של 10,000 רומאים, הורגים אותם ובורחים בחזרה. היו הורגים, נותנים איזה 2,000 לברוח, איזה 8,000 הורגים ובורחים. הם היו גיבורים מאוד מאוד גדולים. ככל שהתגברה המלחמה בארץ, הבחורים באו לירושלים. באו לירושלים, שהם באו במסירות נפש, והעניין של למות על קידוש השם היה אצלם דבר כזה, בכלל הם לא פחדו מזה, לא אכפת להם בכלל, ירגו אותם, אבל עד שירגו אותם הוא ירוג 800 רומאים, בכלל לא פחדו. הם הגיעו לירושלים כשהתגברה המלחמה, כרומי אספו את כל צבאות העולם, הם שלטו אז על כל העולם, הם אספו את כל צבאות העולם בהדרגתיות, הם לבוא על ירושלים. הבחורים הגיעו לירושלים. המלחמה התעצמה מאוד פה בירושלים. עכשיו הבחורים, נזכור, הם באו לירושלים במסירות נפש בשביל להגן על ירושלים, על עם ישראל, על בית המקדש. ובאמת, המצור על ירושלים היה יותר משלוש שנים, 3.5 שנים הם צרו. אחרי 3 שנים, המצביא, המפקד הצבא הרומאי שצר על ירושלים, קראו לו אספסיאנוס, אחרי 3 שנים הוא אמר, איתם אי אפשר להילחם. אתם יודעים מה הם היו עושים לו? וכל זה, יוסיפון כותב את זה, את כל זה בצורה מאוד, תוך כדי המאורעות שקורים. הם היו 5 בחורים עולים מעל החומות, קופצים מעל החומות של ירושלים, רצים למחנה הרומאי, הורגים איזה 3,000 רומאים,
או שנפצעים, או שנהרגים, או שחוזרים, ולא אכפת להם. קורח, 5 הורגים 3,000. אחרי 3 שנים של מצור, אספסיאנוס אמר, איתם אי אפשר להילחם. אין, זה פה גבורה, הם היו זה, הם היו צוחקים על, על, על הרומאים. לא, הם בכלל לא פחדו. אספסיאנוס חזר לקיסריה, אז היה מרכז הרומאי בקיסריה. הוא חזר לקיסריה, לפני שהוא הספיק להגיע לקיסריה, באו שליחים ואמרו לו, הבחורים נלחמים בינם לבין עצמם בתוך ירושלים. הוא אמר, אם כך, אז אנחנו יכולים להילחם איתם, והוא חזר לירושלים והיה חורבן. אחות משנה אחרי זה היה חורבן. הבחורים הגיעו לירושלים, היה להם גבורות נוראיות, כמו שאמרנו, וקוראים את הסיפורים, זה דברים נוראים. אבל שתי דברים התחיל להיכנס, שתי דברים. אחד, הם ראו את הגבורה שלהם. כשראו את הגבורה שלהם, הם אמרו כבר, הקדוש ברוך הוא, הכל בסדר. אתה יכול, כאילו אתה תסתדר, תסתדר שם למעלה, אנחנו יוצאים למלחמות. זה בסדר. והכי הכי חזק היה, זה היה בר קוזיבה, או כמו שהעולם נוהגים לקרוא לו, בר כוכבה. בר כוכבה, בעצם בר קוזיבה, זה השם שלו בגמרא, הוא היה בעצם המנהיג של העיר ביתר, שהייתה יותר ממיליון איש, זה היה ממלכה ממש בביתר, הגבורה שלו הייתה יותר גדולה מכולם, היה לו גבורה לגמרי לגמרי לא אנושית, ולמה הוא נהרג? הוא נהרג כשהוא אמר לקדוש ברוך הוא, אל תצא בצבאותינו, אנחנו מסתדרים. ברגע שהוא אמר, אל תצא בצבאותינו, זה היה הנקודה הראשונה, נכנס הגאווה, ראו כזאת גבורה, נכנס נקודת הגאווה. לאחר מכן, ברגע שנכנס נקודת הגאווה, אז היה הנקודה השנייה. מה זה הנקודה השנייה? בגלל הגאווה אמרו, לא צריך לשמוע לחכמי ישראל. מה הם יודעים? באמת הם צדיקים, מה הם לומדים תורה כל היום? רבן יוחנן בן זכאי, אז הוא היה עסקן החכמים בירושלים, היה רבן יוחנן בן זכאי. הם אמרו, באמת, רבן יוחנן בן זכאי, כל הכבוד לו, הוא תלמיד חכם עצום. אבל מה לו ולמלחמות? מה הוא מבין במלחמות? מה הוא יגיד לנו מה לעשות? מה זה לשאול אותו? אין לשאול אותו. אנחנו ניתקו את עצמם מדעת תורה. ברגע שניתקו את עצמם מדעת תורה, זה נורא והיום מה שקרה מזה. זה נורא והיום מה שקרה מזה. הם, ברגע שהם נכנס הגאווה, נכנס הניתוק מהדעת תורה, תוך שנה, הבחורים האלה שבאו להילחם ולמסור את הנפש של ירושלים, התחילו להילחם, היו 3 קבוצות פה בתוך ירושלים, היו 3 קבוצות, התחילו להילחם אחד עם השני, ועוד התפתחו שם מריבות, הם הרגו יהודים, הבחורים האלה שבאו למות על קידוש השם, הם הרגו יהודים יותר מהרומאים בירושלים. בירושלים הם הרגו יהודים יותר מהרומאים. בספר יוסיפון, לקראת סוף הספר הוא כותב, כמה יהודים נהרגו בירושלים על ידי הבחורים. על ידי הבחורים, הוא אומר שהם ספרו את זה, יותר ממיליון. יותר ממיליון הרגו בירושלים הבחורים עצמם. זה נקרא הפגם של הגבורות. הפגם של הגבורות, זה היה הבחינה הזאת שהם היו כאלה גיבורים בגלל העוצמת הגבורה שלהם, הם ברגע שהתחיל להיכנס הגאווה, אז הסקנים כבר לא יודעים מה הם אומרים הסקנים האלה, מה הם יודעים, כי הרבן יוחנן בן זכאי ידע שצריך להיכנע לרומאים, ואם היו שומעים בקולו ונכנעים לרומאים לא היה חורבן בית המקדש. הם לא רצו, בהתחלה, לכתחילה הם לא רצו להחריב את בית המקדש. יש שם המהלך שלהם, צריך להבין למה. זה היה המהלך שלהם. עכשיו, רבן יוחנן זכאי, הם היו בעלי רוח הקודש, הם ידעו את זה. מי זה היו שתי התלמידים שלו, הם הוציאו אותו מירושלים. רבי אליעזר הגדול, רבי אליעזר בן הורקנוס ורבי יהושע, שכתוב בכמעט כל המשנאות, רבי אליעזר, רבי יהושע. הם הוציאו את רבן יוחנן בן זכאי מירושלים. הנקודה הייתה, זה נקרא היה הפגם של הגבורות. לפני כמה שנים שמעתי מאחד מהצדיקים שהוא אמר לי שאנחנו רואים שהדור שלנו זה דור אחר לגמרי, אין את הגבורות האלה. הוא אמר, בכללות יש הרבה הרבה תיקון בדור שלנו לפגם של הגבורות שהיה בזמן בית המקדש. עכשיו צריך הרבה הכנעה. לכן הרבה חולשות עוברות על הדור שלנו, כי מכניעים אותנו, כשהפנימיות של הדבר זה לתקן את הגבורות שהיו אז. וכבר יש בזה סוד של גלגולים וכן הלאה, אז אנחנו כבר לא יודעים את הדבר הזה. אבל החולשה שירדה לדור שלנו, זה לא חולשה כי הנשמות חלשות. זה משמיים הורידו חולשה כדי לתקן את פגם הגבורות שהיה אז.
אז זה, אם מתקנים את הגבורות, אם מתקנים את הגבורות, הם הופכים להיות כולם קודש. אבל כדי לתקן את הגבורות צריך להיזהר משתי הבחינות האלה, העניין של הגאווה, ולא לעזוב, לא לעזוב את העניין של ה... לא לעזוב את העניין של התורה, את דעת תורה, לעזוב את חכמי התורה. ובאמת, אמרנו קודם שזה נמשך בערך 200 שנה, ההנהגה הזאת, מתקופת החשמונאים עד חורבן הבית. במאה השנה הראשונים, זה היה מהחשמונאים, החשמונאים הם עשו, כל מה שהם עשו זה היה לשם שמיים. זה אפשר לראות, זה גם בספר יוסיפון, יש גם מדרשים, יש הרבה מקורות לזה. יהודה היה מצביא של החשמונאים. כל מלחמה שלו, אתם יודעים איך הוא היה מתכונן? הוא היה מצביא, היה לו צבא, לא גדול, אבל היה לו צבא. אחר כך היה כבר לקראת סוף המלחמות, היה לו כבר כמה, זה הגיע ל-30 אלף. אז זה צבא, זה יחידה צבאית מובחרת. אז היה אימונים. מה היה האימונים של יהודה? לפני כל זה, כל קרב, יוצאים לשלושה ימי אימונים מיוחדים, סיירת מטכ"ל, קומנדו ימי, היו עושים שם אימונים מיוחדים. איפה היו? היה מקום שנקרא מצפה, זה צפונית לירושלים, שלושה ימים של תענית. מה עושים בשלושה ימים האלה? התבודדות. זה האימונים. זה האימונים של סיירת מטכ"ל של יהודה המכבי. זה היה התבודדות, מה היה זה? והיה לו תפילות. היה ליהודה המכבי תפילה מיוחדת, היה אומר לקדוש ברוך הוא, אנחנו לא יודעים להילחם, אנחנו לא מסוגלים להילחם, אין לנו שום כוח. יהודה היה משפחת כהנים. הוא היה בן של מתתיהו, היה כהן גדול, מתתיהו. בכלל משפחה של כהנים, מה אומר לקדוש ברוך הוא? אני יודע להקריב קורבנות בבית המקדש, מאיפה אני יודע להילחם? לא יודע כלום. אני יוצא למלחמה, אתה תילחם לנו. ברגע שהיה את הנקודה הזאת, אז התחילה לרדת הגבורה העצומה והמופלאה הזאת לעם ישראל. הם תוך 50 שנה הם כבר כבשו את כל ארץ ישראל, החשמונאים וההמשך שלהם, וכבר התחילו לרבוש את העמים מסביב. אף אחד לא יכול לעמוד נגדם. אף אחד לא יכול להילחם כנגד עם ישראל באותה תקופה. זה היה הזמן שהגבורות היו מתוקנות. מה התיקון שלהם? הביטול העצום. אצל יהודה ראו את הביטול העצום. יהודה כל הזמן היה אומר, אני לא יודע להילחם, השם, צא אתה בציבותינו, צא אתה להילחם. וכתוב, חזל אומרים שהיה רואה, היה רואה מלאך על סוס של אש, הולך לפני המחנה שלו ונלחם להם. אז זה נקרא בירור הגבורות. כל מה שדיברנו עכשיו זה נקרא בירור הגבורות. כשהעבודה שלנו, זה כמו שאמרנו, לדעת שמצליחים נכנס הגאווה. כל הצלחה שיש לאדם נכנס גאווה, וגאווה, הגאווה זה האבא, וכמו לכל אבא יש בן, אז גם לגאווה יש בן, זה כעס והקפדה. זה מהגאווה מתעורר הכעס והקפדה. לפעמים אם אדם לא שם לב שהוא יתגאה, אבל הוא רואה שהוא כועס, תדע לך, בהכרח לפני זה התגאית. כי אם אתה כועס, בהכרח לפני זה אני עשה הגאווה. וכמו שאמרנו, זה העניין של להתבטל לחכמי ישראל, לצדיק האמת, לדעת לקבל את הדעת של החכמים, כי זה בעצם זה מה ששומר עלינו. עכשיו, נסתכל על העניין הזה בעוד היבט, בעוד היבט. כל דבר שיש בעולמנו, לא רק בעולמנו, באמת בכל העולמות, אבל אנחנו מדברים כרגע על עולמנו, יש לזה שורש בשמות הקדושים. כי השמות, הרי שואלים, למה לקדוש ברוך הוא, בתורה יש כל כך הרבה שמות. י' כ' ו' כ', שם עדנות, א' ד' נ' י', שם אלוקים, אל שדאי, הרבה שמות יש לקדוש ברוך הוא. בשביל מה לכאורה צריך לקרוא, אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא אחד יחיד ומיוחד. למה צריך לקרוא לו בכל כך הרבה שמות? כתוב בספרי המקובלים, כתוב שהשמות של הקדוש ברוך הוא, הם מגלים את דרכי ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. לכל שם של הקדוש ברוך הוא זה הנהגה. מה שדיברנו עד עכשיו זה עניין של הגבורות, זה שם אלוקים. שם אלוקים זה שם קדוש, וזה בעצם מגלה את הנהגת הגבורות. שם הוויה זה רחמים. שם עדנות זה גילוי המלכות שלו בעולם. שם אלוקים זה העניין של הגבורות. מכיוון שהגבורות, בוודאי שהגבורות כולו קודש. זה אור קדוש שיורד אלינו. אבל מכיוון שזה יכול להתקלקל אצלנו, כמו שאמרנו, אצלנו זה יכול להתקלקל, לכן על פי זה נבין איך יכול להיות שבתורה, בכל התורה שם אלוקים זה שם קדוש. סופר שכותב ספר תורה, שלפני שהוא כותב את השם אלוקים, הוא צריך, הרי אני כותב לשם קדושת השם, לקדש את השם הזה. צריך להגיד, הרי אני כותב את זה לשם קדושת השם.
אבל כשהתורה בעצמה רוצה לדבר על עבודה זרה, איך היא קוראת לעבודה זרה בתורה? איך עבודה זרה נקראת בתורה? אלוהים אחרים. לכאורה זה פלא. מדוע התורה בחרה לקרוא לעבודה זרה בשם קדוש? בשם, שמה זה לא שם קדוש. שמה זה מתהפך להיות שם חול, ורק כשמצמידים לזה את המילה אחרים, זה הופך להיות שם חול. אבל לכאורה, למה אותו שם בא לבטא בעצם את ה... זה, מצד אחד זה שם קדוש, מצד שני זה שם של עבודה זרה. זה מאוד קיצוני, זה מרחק מאוד קיצוני זה מזה. אבל התשובה היא לכל מה שדיברנו עד עכשיו. מכיוון שהשם אלוקים זה שם של הגבורות, וכל היניקה של היצרה זה מהגבורות, ברגע שהם יונקים, הם הופכים את זה לפגם ולטומאה ולעבודה זרה. לכן התורה גילתה לנו בשם הזה, בשם אלוקים, בשם אלוקים, את כל ההשתלשלות של כל מה שדיברנו על העניין של הגבורות. בשורש, השפע שיורד אלינו הוא כולו קדוש. אנחנו צריכים לקדש את זה, אבל בשורש שלו זה אור רוחני, זה אור אלוקי שיורד אלינו. נתנו לנו שפע, זה קדוש. רק אצלנו זה יכול להתקלקל, והאפשרות שזה יתקלקל אצלנו זה מתגלה באלוהים, אלוהים אחרים, בחילוק הזה. עוד צד לראות את זה, עוד צד לראות את זה. אמרנו קודם, המזל של חודש אב זה עניין של האריה. האריה, כמו שאמרנו, זה גימטריה גבורה. גבורה. שאלה, אריה זה חיה טהורה או חיה טמאה? בעולם שלנו. מישהו שמע פעם על שמותר לאכול אריה? אף אחד לא שמע שמותר. מה? לא, זה האריות אכלו. זה האריות. ירדו חתיכות בשר, לא כתוב איזה. אבל באמת, תכף נראה את זה. אנחנו מדברים פה בעולמנו. בעולמנו, אם זה יורד משמיים, זה כבר לא אריה של עולמנו. אפילו אם יש לו צורה של אריה, באמת הגמרא אומרת, שאפילו אם יש לו צורה של חיית מאה, אם זה יורד משמיים, זה טהור. אבל אנחנו מדברים על האריה שבעולמנו. האריה שבעולמנו, ודאי זה חיית מאה. דרך אגב, כל החיות האוכלות בשר, הן בהכרח חיות מאות. כי עצם העובדה שהן אוכלות בשר, נותן להן טבע אכזרי, ולכן הן אסורות לנו. זה אחד הסיבות שנאסרו לנו לאכול החיות שהן אוכלות בשר. בסדר, שאלה. בסדר, שאלה. אבל לא כרגע זה. אז האריה בעולמנו זה חיה טמאה. וזה העניין, וזה מרמז על העניין שהגבורה, האריה מרמז על העניין של הגבורה, שיכולה להיות טמאה, כמו שדיברנו. שאלה גדולה מאוד יש בזה, כתוב בספר יחזקאל, שיחזקאל היה נביא, ראה מראות אלוקים, וראה את המרכבה העליונה. נסביר קצת בקצרה, מה זאת אומרת הוא ראה את המרכבה? הוא ראה דמויות, הוא ראה מראות, יחזקאל הנביא. כשהמראות האלה מרמזים על השפעות רוחניות. זאת אומרת, מכיוון שהאדם לא יכול להבין ברוחניות מופשטת לגמרי, אז הנביאים היו רואים מראות של התלבשות כביכול במלבושים גשמיים, והנביא היה מבין בעצם את הפנימיות הרוחנית שיש להם. אבל הם היו רואים את זה במראות גשמיים. שהיה לכל מראה של נביא, היה גם טעם, למה הקדוש ברוך הוא ראה לו את זה דווקא בדרך הזאת ולא בדרך אחרת. והמרכבה העליונה זה בעצם סדר השתלשלות כל השפע והאור האלוקי מאין סוף דרך העולמות עד לעולמנו. זה נקרא מושג המרכבה. יש כמה סיבות למה זה נקרא מרכבה, אבל זה המרכבה. מה ראה יחזקאל הנביא במרכבה? הוא ראה שבמרכבה יש ארבע דמויות. אריה ושור, נשר ואדם, או אדם ונשר. כאשר האריה מצד ימין, השור מצד שמאל, האדם והנשר באמצע המרכבה, בקו האמצעי. ידוע שהעניין של ימין, שמאל ואמצע, זה מרמז על הרבה הרבה דברים רוחניים. לעניין שלנו, מה זה הימין? מה זה מרמז העניין של הימין? העניין של הימין זה החסדים, זה מידת החסד. השמאל זה הגבורה, והאמצע זה המידה הממצעת בין גבורה לחסד, שנקראת בלשון הקבלה נקראת מידת התפארת, אבל זה הממוצע. הממוצע הכוונה שמשתמשים גם בגבורה וגם בחסד באיזון נכון. זה הכוונה. אבל מה הפלא הגדול? הפלא הגדול הוא שיחזקאל הנביא ראה במרכבה
שאריה, איפה הוא נמצא במרכבה? איפה אריה נמצא במרכבה? בימין, בחסדים. אריה בחסד? מי היה שם אריה בחסד? זה, גם אם אנחנו רוצים לדבר בשבחו של האריה, אבל לשים אותו בחסדים, מי היה מלמד עליו זכות כזאת שהוא בחסד? וזה פלא, שבמרכבה האריה נמצא בצד החסד. ודאי שהדברים האלה מרמזים על דברים מאוד מאוד עמוקים. מה שאנחנו יכולים קצת לגעת בעומק הדברים, האריה למטה הוא גבורה והוא חיית מאה. במרכבה ודאי שהוא חיה תאורה, ולא רק שהוא חיה תאורה, הוא גם נמצא בימין, הוא נמצא בחסד. רק עומק הדבר ששורש, כל דבר למטה יש לו שורש למעלה. שורש הגבורות למטה והגבורות הקשות, וכשהן מתעצמות ומתגברות הגבורות, כל שכן וכל שכן, הגבורות למטה, פה אנחנו, מה זה גבורות? הסתרת פנים, מלחמות, ההתמודדויות האינסופיות שאנחנו מתמודדים פה בעולם הזה, זה נקרא הגבורות למטה. זה אנחנו צריכים לתקן אותם. מה הם למעלה? מה יחזקאל הנביא בעצם, מה התגלה לו? שמה זה למעלה? הכל חסדים. זאת אומרת, כל גבורה למטה, כל צמצום, ניסיון, מלחמה, הסתרת פנים למטה, מה היא באמת למעלה? רק חסד. זה הדרגה של חסד. לכן, מה עבודתנו? מה העבודה שלנו בעולם הזה? העבודה שלנו בעולם הזה זה להיכנס ל... לא שאנחנו נכנסים מעצמנו, מכניסים אותנו לתוך הסתרת פנים, לתוך צמצום, לתוך קושי, להתמודדות, ואז אנחנו באופן טבעי לא מרגישים טוב עם זה. קשה לנו, צמצום, הסתרת פנים, צער, איסורים שיש בעולם הזה, שזה נקרא סוד האריה למטה. מהי עבודתנו? להעלות את האריה התחתון ולייחד אותו עם האריה העליון. מה הכוונה הלכה למעשה? להבין ולהתבונן שכל ההסתרות וכל הצמצומים זה כולו חסדים. כל מן דוד רחמנא לטב אביד, לראות את הטוב הגנוז ולהבין את זה וללחם מאוד, לא ליפול בדעתנו, כדי להבין שהכל זה חסדים. ואדרבה, ולעתיד לבוא אנחנו נראה עד כמה כל ההסתרות, כל הצמצומים שעברנו בעולם הזה, איך הכל היו רק חסדים, הכל היה רק בשביל טובתנו הנצחית, כל מה שאנחנו עוברים בעולם הזה. אם נוריד את זה עוד יותר הלכה למעשה, עיקר הפגם שנמשך אלינו בבחינה הזאת מהאריה התחתון זה הסתרה וצמצום, כי זה המהות של הגבורה. ואז איפה זה מפיל את האדם? איפה זה מתחיל להפיל את האדם בדרך כלל? בעולם הרגש שלו. בעולם הרגש של האדם זה מפיל אותו לשתי בחינות. הנפילה היא בדרך כלל בשתי בחינות. זה אותה מטבע, רק שתי צדדים של המטבע. או שעובר אלינו איזה צמצום והסתרה, או שאנחנו נופלים לכעס והקפדה. זה צד אחד של המטבע. הצד השני זה עצבות ומרירות, ואם זוכים להתעמק בנקודה הזאת, מגיעים גם לייאוש ולדיכאון. אז זה תמוד, שאלה עד כמה האדם נכנס בעומק הבירור של העולם הרגש שלו. העולם הרגש שלנו מתפעל מהצמצום הזה, אנחנו חווים את העולם הזה, אנחנו חיים בעולם הזה, אנחנו לא יכולים להתעלם מזה. ואז איך זה פועל בתוכנו? גורם לנו, כמו שאמרנו, או כעס והקפדה, או עצבות ודיכאון. זה שתי הבחינות האלה. לעלות את האריה התחתון לאריה העליון, זה להתבונן שבעצם כל הגבורות וגם כל מה שנקרא תמה, בעצם בשורש שלו זה הכל חסדים, הכל נעשה לטובתנו. זה נקרא לעשות איחוד, לעלות את האריה התחתון לבחינה של האריה העליון, זה להעלות את עולם הרגש שלנו לעולם השכל שלנו. אחד הראשונים, אברבנאל, כותב שכל העבודה בעולם הזה, להעלות את העולם המורגש לעולם המושכל. להעלות את העולם המורגש, הכוונה, להעלות את העצבויות והדיכאונות והכעסים וההקפדות שלנו, להבין שהכל לטובתנו הנצחית, הכל לטובה. זה, ובאמת למעלה אין עצבות. שם אין כזה מציאות של עצבות. למה? כתוב, עוז וחדווה במקומו. למעלה זה, הכל זה רק שמחה. זה העבודה שלנו, זה נקרא להעלות את האריה התחתון לאריה העליון. אז זה, כל יהודי בא לעולם בשביל הבירור הזה, בשביל הנקודה הזאת, וזה מה שהמהר"ל מפראג אומר, לכן החורבן של בית המקדש היה דווקא בחודש אב, שמזלו אריה, ללמד אותנו את כל היסוד הזה, שכל הקלקול והתיקון צריך להיות בנקודה הזאת, בתיקון הבחינה, בנקודה של האריה. אז אמרנו, מה העבודה שלנו? העבודה שלנו זה הזהירות,
מצד אחד מכעס, מההקפדה, יש לנו מלחמה בזה, לא שאנחנו לא כועסים, אנחנו כועסים, אבל אנחנו צריכים להילחם בזה. מצד שני, גאווה וכבוד, והעיקר זה שמתבטלים לצדיקים האמיתיים, שהם מלמדים אותנו את הדרך הזאת. זאת אומרת, אנחנו מעצמנו באמת נטעה ונתבלבל, ולפי, ככל שזוכים להתבטל לצדיקים האמיתיים, זוכים למאירים בנו את זה. זה העבודה שלנו. אבל צריך לדעת, אצלנו זה עבודה, זה עבודה שלנו. אבל אצל הצדיק, הוא צריך להעלות את הראייה הכללי, את כלל, כי תמיד ככל שהצדיק הוא יותר גדול, אז כך יש לו יותר עבודה להעלות את הכללות של העניין לכללות של העניין למעלה. בוודאי שהוא צריך להעלות את הראייה התחתון לראייה העליון של כלל ישראל. זה, הוא צריך להעלות את זה של כלל ישראל, וזה עבודה מאוד מאוד קשה. מאוד מאוד קשה, כי ככל שהצדיק הוא יותר גדול, ככה הוא צריך לעבור יותר הסתרת פנים, צריך לעבור יותר שפלויות וביזיונות בעולם הזה, ולהעלות את כולם למעלה ולהסכים לכולם. עד כמה להסכים לכולם? שלא יהיה לו אפילו אחד חלקי מיליארד בחזקת מיליארד של איזושהי טענה או הקפדה בלב על מה שעושים לו, ואז הוא יכול לגאול את עם ישראל. כי אז הוא יכול להעלות את הראייה הכללי. זאת אומרת, אם יש לו עדיין הקפדה בלב, או יש לו עצבות ממה שקורה לו, אז הוא עוד לא יכול להעלות את זה. זה ודאי שזה דבר שאי אפשר, אנחנו ודאי לא יכולים לעמוד במקומות כאלה, זה להעלות את הכל, לראות כל הזמן את הקדוש ברוך הוא מול העיניים ולהבין שהכל לטובה, זה העבודה הפנימית. לכן כתוב שהבחינה הזאת בשלמות כמובן יעשה אותה משיח צדקנו. משיח צדקנו למעשה הוא יעשה את זה בשלמות. הזכרנו שבוע שעבר את הפסוק מספר ישעיהו ש מדבר על העניין של המשיח. זה השם חפץ דקאו בחולי. זה נבואה, פרק נון ג', זה נבואה על המשיח. בדרך אגב, בסוף פרק נון ב', פרק נון ג', בספר ישעיהו, שם מדבר הרבה על העניין של המשיח. עכשיו, הרבה שאלו, אז אני קצת לחדד את הדבר, לדייק את הדבר, הרבה שאלו את השאלה הזאת, שלכאורה, המפרשים על ספר ישעיהו, פרק נ"ג, זה רש"י והרד"ק והרלב"ג, מצודות, הם כולם כותבים שזה הולך על כלל ישראל, הם לא כותבים שזה הולך על המשיח. אז שאלו, מה המקור להגיד שהנבואה הזאת הולכת על המשיח? אז המקור הוא מדרש תנחומה בפרשת תולדות, פסקה י"ד, שם כתוב שכל הנבואה הזאת הולכת על המשיח. אז לדעת שיש איזה מקור בחזל שהנבואה הזאת, אני אומר את זה כי הרבה פעמים שאלו אותי שבמפרשים של הפשט לא ציינו שזה הולך על המשיח, אז שאלו אותי, אז לכן צריך לדעת, יש איזה מקור בחזל בפרשת תולדות. שם לקראת הסוף של הנבואה הזאת כתוב על המשיח, שם כתוב בחבורתו נרפא לנו, אכן עווננו הוא נשא, שהוא מרפא אותנו. בסוף כתוב לקראת הסוף של הנבואה כתוב השם חפצו דקאו בחולי, השם מחפץ לדכא אותו במחלות, אם ייתן אשם לנפשו, אם ישים אשם נפשו יראה זרע ירך ימים וחפץ השם בידו יצלח. נכון, אם ישים אשם נפשו. אז כמו שבוע שעבר הזכרנו חידוש נפלא מאוד של הרמ"א מפאנו, שכותב, כתוב בחז"ל שהשם של המשיח זה מנחם בן עדיאל. אז הוא אומר, השם זה בדיוק גימטריה מנחם בן עדיאל, 341. אומר הרמ"א מפאנו, מכאן רמז שכל הפרשה הזאת מרמזת על העניין של המשיח. שמה זה אם ישים השם נפשו? מה הכוונה אם ישים השם נפשו? אז כל המפרשים כותבים את זה, שמדברים על זה, שהוא לוקח את האשמות של כולם. הוא אומר, אני השם בכל. כל העוונות של עם ישראל אני אשם, כי אם אני הייתי צדיק הייתי מכפר להם, הייתי מתקן אותם, אם יש עבירות אז אני אשם. הכל הוא לוקח על עצמו ואין לו שום הקפדה, הכל הוא מקבל באהבה, ולכן הוא יגאל את עם ישראל. עכשיו, עד כמה קצת להבין את להיכנס עוד יותר בעומק של העבודה של המשיח, זה קצת התבוננות עמוקה בתורה עין ב' בליקוטי מוהר"ן. רבנו אומר שוודאי הסיפור של כל העניין שהיה עם דוד ובת שבע, כתוב, כל האומר דוד חטא אינו אלא טועה. אבל דוד אומר, חטאתי לנגדי תמיד. אז רבנו מסביר שהעניין של דוד זה לא היה מה שאנחנו מבינים, איזושהי תאווה. אנחנו, לנו יש תאוות. דוד זה היה המקום,
היה לו טעות, אבל זה היה במקום רוחני מאוד מאוד גבוה. זה היה במקום רוחני מאוד גבוה, הטעות של דוד המלך. ורבנו אומר שזה נקרא להמתיק את הגבורות העליונות בשורשם העליון, שזה בחינת מלאך קדוש. ככה רבנו כותב בתורה עין ב' בליקוטי מוהר"ן. קצת להבין מה הכוונה, זה מושגים יפים, אבל להוריד את זה אלינו קצת, מה הכוונה מלאך קדוש, מה זה הגבורות העליונות בשורשם, ששם היה טעות דקה מן הדקות לדוד המלך, בכל העניין של בת שבע. הכתוב בגמרא, במסכת מועד קטן, וגם בזוהר הקדוש פרשת בראשית, שדוד בכלל לא היה שום טענה ותביעה עליו בעניין של בת שבע. בכלל התביעה על דוד המלך הייתה בעניין אחר לגמרי. באיזה עניין? רק בדבר אוריה החיתי. הגמרא אומרת שדוד היה הורג ביריית חץ 800 איש. ועל זה היה מצטער דוד כל ימי חייו, שמה? שהוא לא הורג ביריית חץ 1,000 איש. הוא הצטער על זה דוד המלך. אוריה החיתי לא תהרוג 1,000. באבון, אוריה החיתי, אתה לא תהרוג 1,000 אנשים, רק 800 אנשים אתה תהרוג. זה הגמרא במסכת מועד קטן. אומר הזוהר הקדוש בפרשת בראשית, איזה אבון היה לדוד בעניין של אוריה? לכאורה, אם כבר, מה היה, לפי הבנתנו, מה היינו חושבים להגיד? יש לו אבון בעניין של בת שבע, לא בעניין של אוריה. אומר הזוהר הקדוש, בעניין של בת שבע, דוד המלך היה נקי לגמרי. לא היה שום אבון שם. כל האבון היה אצל אוריה חיתי. מה היה האבון של דוד המלך? אוריה חיתי היה מורד במלכות, והוא היה חייב מיטה. באמת, הוא באמת היה צריך, היה באמת צריך להוציא אותו להורג, את אוריה חיתי. דוד המלך אמר ליואב בן צוריה, תשים אותו בחזית המלחמה עם מואב, כדי שיירג שם, כי הוא חייב מיטה. ויואב עשה את זה, ובאמת אוריה חיתי נהרג במלחמה. אומר הזוהר הקדוש, על זה שדוד המלך שלח את אוריה למות בחרב בני עמון, ולא הרג אותו בעצמו, זה האבון של דוד המלך. כי הוא היה צריך להרוג אותו ולא לשלוח אותו למות במלחמה. כך אומר הזוהר הקדוש. לכאורה, מדוע, בעצם, מדוע זה נקרא אבון אצל דוד? אם הוא חייב מיתה, מה ליאך, מה ליאתם, אז זורג אותו במלחמה. אז אומר הזוהר הקדוש, שכל מי שנהרג על ידי חרב בני עמון, היה לו צער גדול מאוד על ידי זה. היה שמות תומה על החרב, וזה היה מצער את האדם שנהרג. על הצער הזה, שאוריה הצטער, על זה תבוא את דוד המלך. למה לא הרגת אותו? פה מתעוררת שאלה גדולה. אם דוד המלך צדק, הוא היה באמת מורד במלכות, הוא היה באמת חייב מיטה, ולטובתו שהוא יהרג, לטובתו של אוריה, שלא יבוא עם האבון הזה לעולם הבא, שיבוא נקי לעולם הבא. אז אם כך, למה באמת דוד לא הרג אותו? מדוע באמת דוד שלח אותו למות בחרב בני עמון? אמר דוד המלך, איזה חילול השם יהיה? אם אני לוקח את אשתו, אותו אני מוציא להורג, אחד ועוד אחד, כמה שווה בחשבון? בכל השפות, בכל העולם, כולם יודעים שאחד ועוד אחד שווה שתיים. אני לוקח את אשתו, אני הורג אותו, מה זה אומר? אחד ועוד אחד, מה זה אומר? מלך נואף ורוצח. זה ברור. מי לא יגיד את זה? זה לא ברור מאליו? זה כל המלכים ככה מתנהגים. כל מלכי אומות העולם מתנהגים בצורה כזאת. הנה, עם ישראל אומר שהוא קדוש, עם ששומר את התורה, עם שעובד את הקדוש. הנה, תראו, המלך שלהם, שהם כל כך אוהבים, כל כך מעריכים, כל כך מכבדים. הנה, תראו, כמו כולם, רוצח ונואף. דוד המלך פחד מחילול השם שיהיה מזה שאם הוא יהרוג את אוריה חיתי, יגידו רוצח ונואף. הקדוש ברוך הוא אומר לו, על זה שאתה לא רצית שיגידו עליך רוצח ונואף, אף על פי שכוונתך הייתה לטובה. באמת היה לך מחשבה טובה, שלא יהיה חילול השם. עם כל זה, רק בדבר אוריה אתה תהרוג 800 ולא 1,000. ועל זה הייתה התביעה כנגד דוד המלך. כל התביעה של דוד המלך הייתה על הנקודה הזאת. ואם היה דוד המלך מקבל את הביזיון הזה, ומוכן שיפרסמו בפייסבוק, ביוטיוב, בכל המדיה, דוד המלך רוצח ונואף. אם היום אומר הזוהר הקדוש, דוד המלך היה מלכה משיחה ומתקן את העולם. הוא היה מקבל את השרה של המשיח, היה צריך לקבל את הביזיון הזה. זה מה שרבנו אומר, שהיצרה של האדם, של דוד, היה לתקן את הגבורות העליונות בשורשם, שנקרא מלאך קדוש, שהיה צריך לקבל את הביזיונות, אף על פי שהיה חילול השם. אפילו שהיה בזה חילול השם, היית צריך לקבל. עכשיו, ודאי,
שקודם כל אנחנו מבינים שזה טעות דקה מן הדקות, שבדי שכל כוונתו של דוד המלך הייתה לטובה, בדי שלטובה. אבל אם קצת נתבונן עוד יותר בעומק הדבר, זה... ומשיח, משיח יהיה מוכן לקבל את כל הביזיונות, כולל רוצח, כולל נואף, כולל חילול השם שכביכול, כביכול יש על ידי זה, ואז הוא יוכל להגיע לבחינת האלף. אומר רבנו אריה הקדוש, מה זה העניין הזה, חץ הורג 800? מישהו מכיר כזה חץ? היום אני יודע שהטכנולוגיה מאוד, המדע מאוד מתגאה בהתקדמויות המדעיות והטכנולוגיות. אתם מכירים איזה חץ או איזה רובה שיכול להרוג 800? יש טילים, זה הורגים איזה, אבל חץ אחד, רובה אחד שיהרוג 800 איש, יריעה אחת להרוג. הוא יורג חץ אחד, הורג 800 איש. איך הורג 800 איש ביריעה הזאת? הוא אומר, הבן איש חי, בן יהוידע, זה היה חץ עם כוח רוחני. והכוח הרוחני המקבל מהמדרגה של דוד המלך, אומר ככה, בן שחי כותב, היה נכנס, עובר, הורג בן אדם, ממשיך הלאה, עובר אותו, עובר לבא. ככה היה לו כוח לעבור 800 אנשים להרוג. היה מגיע ל-800, פתאום החץ היה מתעייף, זהו, לא ממשיך את הדרך. זהו. למה? כי הכוח הרוחני שדוד המלך היה יכול להכניס בעץ, בחץ, זה 800 ולא 1,000. עכשיו, אני, כשראיתי את הגמרא הזאת, לפני כמה שנים, היה לי מאוד קשה על דוד המלך. מה הבעיה? יש לך חץ שהורג 800. תהרוג 800, במקום להצטער למה אתה לא הורג 1,000, תוציא עוד חץ, עוד יריעה, עוד 800. מה הבעיה? בדקה, אתם יודעים כמה חצים אפשר לראות? לפחות 10 חצים אפשר לראות בדקה. תחשוב, 8,000 אנשים. מה הבעיה? 8,000, 10,000, מה ליח, מה העניין שדוד כל כך מוטרד על החסרון של ה... 200, אבל ודאי, ואמרנו את זה קצת בבדיחותה, ודאי שיש בזה סוד מאוד גדול. רבנו ארי מסביר את הסוד של ה-800, אומר רבנו ארי הקדוש, שיש שם קדוש, יש שם קדוש, שהגימטריה שלו זה 1,000, והשם קדוש הוא נקרא, בספירות הוא נקרא גבורות דעתיק. גבורות דעתיק, כאשר יהיה צדיק שיגיע בשלמות לסוד האלף, לסוד הגבורות העתיק, ברגע שיש צדיק שיגיע לשם, מיד תהיה הגאולה, וזה רק משיח יגיע, רק משיח יגיע לסוד האלף. ודוד המלך, ובשם, במדרגה הזאת שנקרא גבורות העתיק, בכללות יש לה שתי מדרגות. אחד זה עצם המדרגה, זה להשיג אותה בשלמות, זה נקרא עצמות המדרגה. ואחד זה להשיג לא אותה, אלא להשיג את הענף שלה. כביכול, את אותה מדרגה, אבל מתחתיה, מדרגה אחת מתחתיה. אותה בחינה. אומר רבנו הרי הקדוש, הגימטריה של המדרגה מתחתיה, שזה נקרא התפשטות הגבורות דעתיק, אבל לא העצמות של גבורות דעתיק, הגימטריה זה 800. זה הסוד שדוד המלך היה מצטער, שלמה הוא לא הורג ביריית חץ 1,000, רק 800, שדוד המלך הבין, ידע, ברוח הקודש הוא ידע, בזה שאני רואה 800, זאת אומרת, אני רק הגעתי למדרגה מתחת ל-1,000, אבל אני לא יכול להגיע ל-1,000. אמר לו הקדוש ברוך הוא, להגיע ל-1,000, הייתי צריך לקבל, שיגידו לך רוצח ונואף, שיפרסמו את זה בכל היוטיוב, בכל הפייסבוק יפרסמו את זה, וכמו שאמרנו, שדוד באמת כיוון פה לשם שמיים. אז לכן דוד לא זכה בעצם לגאול את העולם ולתקן את העולם. ועל הפסוק הזה נאמר בסוף שיר השירים, האלף לך שלמה, המלך שהשלום שלו, שרק הוא, כן, האלף לך שלמה, זה מי יקבל את האלף? זה משיח, יקבל את הבחינה של האלף. בינתיים שומרים על המאתיים, ומאתיים לא נותרים את פריו, זה החכמים בכל דור ודור, שומרים את המאתיים אלה שלא ילכו לאיבוד, שלא יאבדו, כי צריך לעשות להם המשכה מדור לדור. זה הנקודה, זה הבחינה של, זה הבחינה של דוד המלך. אבל באמת זה הסתכלות אחת על המהלך של דוד המלך, וזה סוד השלמות של עליית הארי התחתון לארי העליון. לעלות אותו עד גבורות העתיק, עד גבורות העתיק, ששם זה כולו חסדים, כל הבחינה זה, שם זה נקרא כולו חסדים, ומה זה כולו חסדים? אם ישים השם נפשו. מה זה אם ישים השם נפשו? זאת אומרת שאפילו שיקבל את כל הביזיונות ואת כל ההסתרה של העולם, שלא יהיה לו בלב אפילו כמיליונית שבמיליונית של איזו הקפדה או צער.
ויוכל לראות את זה, ובזה הוא יוכל לפעול את כל הגאולה. רק פה לסיום נגיד עוד נקודה אחת, עוד התבוננות בעניין של דוד המלך. דוד המלך באמת מצד עצמו בוודאי עשה את כל מה שהוא יכל לעשות, והיה שלם מאוד בעבודתו. ודאי שדוד המלך מצד עצמו, ודאי שהוא ראוי היה לגאול את עם ישראל. דוד לא היה לו שום חסרון שלא היה ראוי. וכן מצינו גם אצל משה רבנו, בסוד ההכאה בסלע, שאומר יען כי לא הקדשתם, אותי לעיני כל ישראל, לא תביאו את העם. הקדוש ברוך אמר את זה אחרי שהוא הכה בסלע, אמר את זה למשה ואהרון. גם אצל משה ואהרון אנחנו מוצאים, כי אומר רבנו אריה הקדוש, אם משה היה נכנס לארץ, היה בונה את בית המקדש, הוא היה הופך להיות משיח והיה מתקן את העולם. אז הרואים, לכאורה, הוא טעה, הכה בסלע, ואז לכן הזה. אבל כשאנחנו מתבוננים גם בעניין של משה, גם בעניין של דוד, באמת זה, צריך לדעת שיש לזה עוד רובד קצת לעומק להבין. באמת באמת הקדוש ברוך הוא לא רצה שהם יתקנו את העולם, ולכן הם לא תקנו את העולם, כי הקדוש ברוך הוא רצה שיהיה י' ג' אב, מה התאריך היום? י' ב' אב, שיהיה תשפ"א, חולון, זה שיהיה את הירידה הזאת, שיהיה את המציאות הזאת, ולכן הוא לא נתן לצדיקים לתקן את העולם. מדוע? כי אמנם ודאי שמשה ראוי היה לגאול את העולם, ודאי שדוד היה ראוי לגאול את העולם, לא היה להם שום, מצד עצמם זה לא היה מניעה, כל המניעה הייתה שהקדוש ברוך הוא לא רצה שיגאלו את העולם. זה הכל. כל המניעה הייתה מצד, למה הוא רצה שתהיה את הירידה הזאת. שיהיה בית מקדש ראשון ויחרב, שיהיה בית מקדש שני ויחרב, ושיהיה תשפ"א עם כל הדמיונות וכל מה שקורה בעולם, כל זה נמצא שם בתוכנית, הכל זה מסודר בתוכנית, לכן הקדוש ברוך הוא נתן להם לגאול. ראיה להתבוננות הזאת, ראיה, זה בפרשת וזאת הברכה. פרשת וזאת הברכה כתוב על משה רבנו מברך את השבטים, ואז הוא אומר, וללוי אמר, אורך ותומך לאיש חסידיך שניסיתו במדבר על מי מריבה. רש"י אומר, מה זה אשר ניסיתו? זה הברכה של משה רבנו לשבט לוי. מה זה ניסיתו על מי מריבה? רש"י אומר שם שתי פירושים. בפירוש השני, רש"י אומר, מה זה ניסיתו על מי מריבה? ניסית את הצדיקים של שבט לוי, ניסית אותם על מי מריבה. מה זה מי מריבה? ההכאה של משה רבנו על הסלע. כי בכל אמרת להם, למה אתם לא נכנסים לארץ? בגלל שעשיתם לא בסדר, יען כי לא הקדשתם אותי, לכן אתם לא נכנסים לארץ. רש"י כותב, באת להם בעלילה, בעלילה, זה הכל עלילה, נורא עלילה על בני אדם. למה זה נורא עלילה על בני אדם? אתה אומר, מי יקע בסלע? אתם זוכרים מה שכתוב בפרשת חוקת, מי יקע בסלע? משה. אומר רש"י, משה יקע בסלע, בסדר, משה טע, נניח שהוא טע. אהרון, מה אתה רוצה מאהרון? בגלל שאהרון עמד ליד משה, אז עכשיו אתה מעניש גם את אהרון? רש"י כותב, זה נורא עלילה על בני אדם. זה פירוש רש"י כותב את הנקודה הזאת. מכאן אנחנו לומדים שבאמת יש בחינה שנקראת נורא עלילה על בני אדם, שהקדוש ברוך הוא רצה באמת את כל, לא, הוא לא רצה שמשה יגאל את העולם. הוא לא רצה, עוד לא הגיע הזמן שדוד יגאל את העולם. לכן, כביכול זה היה טעות בשל הצדיקים, אבל באמת זה משמיים השתלשל בדרך כזאת, השתלשל בדרך כזאת. אז וכל זה למה? כל זה למה? כי ככל שהירידה של עם ישראל יותר גדולה, ומתוך הירידה הגדולה אנחנו חוזרים בתשובה, חוזרים אליו, אז התיקון והייחוד העליון יותר ויותר גדול. זאת אומרת שבעצם זה מה שרבנו אמר, תכלית הירידה כולה עלייה. כל הסיבה של הירידה זה רק עלייה. זאת אומרת שבעצם הייחוד שיכול לגלות את המשיח בשלמות בעולם חייב להיות רק בעקבות את המשיחה, רק בעקביים של הזה. ולפעמים הקדוש ברוך הוא מסתיר, לפעמים מצמצם, לפעמים נותן לנו מכה, אבל צריך לדעת כלל גדול. כלל גדול. זה כתוב שבית המקדש הראשון נחרב, אז הבבלים יחד עם המואבים באו לירושלים, ובקודש הקודשים היה את הכרובים. הכרובים היו שתי דמויות מזהב, והיה להם כוחות רוחניים של מלאכים. ועכשיו כשישראל עושים רצונם של מקום, הכרובים מסתכלים זה על זה. כשאין ישראל עושים את רצונם של מקום, הכרובים מפנים מבט, לא מסתכלים זה על זה.
המואבים והבבלים הוציאו את הקרובים. ברגע שנחרב הבית, שרפו את בית המקדש, הם הוציאו אותם החוצה. מה ראו? באיזה מצב היו הקרובים? חיבקו אחד את השני. זה לא מובן. הרי כשעושים רצונו של מקום, כשעושים רצונו של מקום, מסתכלים. עכשיו, כל ההסתכלות, כל המצב של הקרובים, זה מרמז על כל מצב ומעמד העולמות העליונים. וכל זה מצב של מה? זה לא סתם כך, זה ייחודים, זה עולמות, זה כוונות יש בזה. מה אנחנו רואים? אפילו שהיה בית מקדש, ואפילו שהיה את העת רצון הכי גדולה בעולמות, בכל העולמות, הם מסתכלו זה על זה. בשעת החורבן הם מחבקים זה את זה. אבל פה לומדים יסוד מאוד גדול. ברגע שהקדוש ברוך הוא נותן מכה לבן אדם, מצמצם אותו, מה הוא עושה באותו רגע? מחבק אותו. ברגע שאדם מקבל מכה, באותו רגע הוא מקבל חיבוק. לכן, צריך לדעת, כל העקפת הדמשיכה, זה כל הצער, כל הצמצום, זה כל זה בעצם לגלות את החיבוק, את החיבוק שהוא הייחוד, והוא הפעולה הרוחנית והכנת העולמות לבניין בית המקדש השלישי. זה כל הבחינה הזאת. ולכן הקדוש ברוך הוא לא נתן לדוד לגאול את העולם, לא נתן למשה לתקן ולגאול את העולם, אלא חיכה לנו. מה אנחנו? גורפי ביבים, ככה כתוב במדרש רבה, גורפי ביבים, כל אחד עבר את הביבים שלו, עבר את המהלכים שלו, אבל כשאנחנו צועקים לקדוש ברוך הוא, מתוך הביבים שלנו, מתוך המעברים הניסיון שלנו, אז הם יכלו לעשות ייחודים, לבנות בית מקדש, לעשות פעולות עליונות, דווקא גורפי ביבים יעשו את החיבוק. לכן הקדוש ברוך הוא עיכב את זה, זה הכל בעצם, זה נקרא בתוכנית שלמעלה יש מחשב ויש תוכנית ל-6,000 שנה, יש יותר, אבל אנחנו מדברים רק על התקופה הזאת, וכל זה בעצם נמצא בתוך התוכנית, כן, שעם ישראל ירד את הירידה שלו ויגלה את הרצונות ואת הכיסופים מתוך הירידה הזאת. יהיה רצון שנזכה שזה יהיה ברחמים. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לאלוהי נשמעת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות.